שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. סוינטלי. היום הגיע הזמן לענות שוב על שאלות הצופים כפי שנשאלתי בפייסבוק. ואני אשתדל היום לענות על כמה שיותר. עמית קאוליץ לרנר שואל, אתה משתין במקלחת? כן, אבל רק שאני לבד. תומר לוי, איזה קבוצת כדורגל מחול אתה אוהד? ברצלונה, מסי המלך. רותם בוכיין, אתה פולני? לא, סבתא שלי פולניה. הייתה פולניה, היא נפטרה. דוד מוטילב, אתה רוסי? לא, סבתא שלי הייתה פולניה. היא נפטרה. מור מיכאל, כמה זמן אתה עוסק בתחביב הזה? מאז 2007. אריאל טוויטו, ממתי אתה אוהד ביתר? מאז 2007. יואב הרמתי, היית ילד שמן? לא, הייתי ילד רזה. עסקתי בספורט, טניס וכדורגל, ואז שהפסקתי עם הספורט, אז התחלתי להשמין. ערן בן משה, אתה אוהב סמבוסק ומה דעתך על ביתר בימים אלה? אני אוהב, למרות שכשחושבים על זה, סמבוסק זה פיתה עם פירה, ואז אי אפשר לאהוב את זה. וביתר, המצב קשה, נקווה שלא ירדו ליגה. פלופ, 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 פלופ. ליטל גולקו, האם גידלת את הזקן רק בשביל שתוכל לשים בו את העטב בתחילת כל סרטון? זה לא זקן, זה שיער מטוטלת. אוי, עכשיו זה נפל לזקן. זה שיער מטוטלת וזה זקן. לא, לא, לא. נדב גרופר, גרופר. אבא קריר, אתה יכול להזכיר אותי? כן. נו, אני רוצה להספיק הרבה שאלות. שואם טובל. קרה פעם שעשית סרטון, היה לך קאקי ואז הפסקת את הסרטון, הלכת לעשות קאקי וחזרת בלי קאקי? לא, זה קרה לי פעם שצפיתי באח הגדול. עידו דבס, במה עבדת לפני שהעלית סרטונים ליוטיוב? בבניית אתרים, אבל רוב העבודה הייתי קורא אתרי חדשות ויוצא להפסקות סיגריה וקפה. אגר כהנה, איזה חרק אתה אוהב? אני שונא את כולם. חן ברילינג, אתה אוהב יונים? אני שונא את כולם. היונים הזבלים האלה באים לי לחלון, עשו מזה שירותים ציבוריים. באים חרבנים ואפות, אפים. קוקוקוקו. איתמר קיגלר, אבא, למה אתה לא כותב אוטוביוגרפיה? כי אני עצלן, אני הרבה יותר קל לעשות סרטונים קצרים ואשים אותם באינטרנט. יונתן גורליק, איך עבר עליך היום? בינתיים לא מתלונן. בן מצה, מה דעתך על מזרחית? אני מעדיף מטל. דניאל עזריה, אם היו מציעים לך להיכנס לאח הגדול, היית נכנס? תלוי כמה ישלמו לי. דיינה קויפמן, למה אתה כזה נסיך? כי ירשתי כתר. עדן לוי, איזה רחוב אתה גר? רחוב עירוני. יואב ארגמן, אתה בטול? לא, זיינתי את אמא שלך. תומר לוי, איזה להקה אתה הכי אוהב? אני מעדיף מטל. תומר לוי היה כבר. תומר לוי היה כבר, הוא שאל ברצלונה. טוב, תומר לוי זה שם נפוץ. ספיר מונחרש. ספיר מונחרש. למה לא? למה זה לא אבא חמים? בגלל הטמפרטורה. יאיר מורנו. לכמה סרטונים אתה חושב שתגיע? 10,000, 20,000 יותר? לא להגזים. אולי 8,000, אם אני לא ימות לפני זה. אלכס בוחקה בנדי. זה נכון שמאחורי המצלמה שלך מסתתרות 5 בחורות ערומות? לא להגזים, רק 3, או 8,000. אני מקווה שאני לא אמות באמצע, לא שלי.